הדיונים האחרונים סביב הנושא שנקרא הדרת נשים אמורים לעורר אותנו לכמה נקודות של התבוננות ומחשבה והסתכלות יותר מעמיקה על המציאות שסובבת אותנו. ננסה היום לגוע בנקודה אחת מהם, בעזרת השם. לפעמים כשרואים התנהגויות בין אנושיות שפלוני מתנהג אל השני בדרך מסוימת, במבט שטחי, ההתנהגות הזאת יכולה לבטא, לשקף, איזשהו רגש שאחד מרגיש כלפי השני, למשל אם הוא מרביץ לו, אם הוא מכה אותו, כועס עליו, אז זה נראה שהוא שונא אותו, שיש לו משהו נגדו. אבל לפעמים, בעצם, מסתתרת מאחורי הדבר הזה איזושהי מגמה, שאיפה, רצון, לזכות בתשומת לב. בכלל לא מבטאת את השנאה, אלא לפעמים אפילו הפוך. לפעמים אישה יכולה לומר לבעלה, שלתלונן שהוא לא עוזר לה, שבעצם היא רוצה ממנו יותר תשומת לב והזדהות עם מה שהיא עוברת, עם הקשיים שיש לה. לפעמים ילד יכול להציק להוריו ולהתנהג בצורה שמעוררת את כעסם, כשבעצם מסתתרת מאחורי הדבר הזה איזשהו רצון של הילד לחיבוק מההורים, לקשר חם מהם. ולכן, כשרוצים להבין מה באמת קורה כדי להתמודד נכון עם הדברים, מאוד חשוב לא להסתכל על המאורעות, על הדברים שקורים במבט החיצוני שלהם, אלא לנסות לחדור לעומק שלהם, למה עומד מאחוריהם, למה מניע אותם, כי לפעמים כשמבינים טוב מה מניע, התגובה והדרך להתמודד יוכל להיות שונה לגמרי ממה שמתייחסים כשמסתכלים על הדברים האלה בצורה חיצונית. למשל, אם הבעל, בדוגמה שהבאנו, במקום להתחיל להתגונן ולהגיד שהוא כן עוזר ולא עוזר ולהתווכח על זה, במקום זה אם הוא ישדר אהבה וחיבה והזדהות וקשר, זה יספק את מה שבעצם האישה צריכה, ומצד שני אם הוא באמת התחיל לשכנע שהוא כן עוזר ולא עוזר, הוא רק יזיק וכן הלאה. אנחנו רואים תופעה שהיא צריכה לעורר בנו איזושהי תמיהה, איזושהי חשיבה, איזושהי התבוננות. זה נכון שיש תופעות שנעשות על ידי בודדים בציבור החרדי, שהן באמת תופעות שליליות, שירויות לגינוי, ואכן גונו על ידי גדולי ישראל, אם זה בעניינים של אלימות חס ושלום, שאנשים נהגו בהם וכדומה. אבל לא עוזר בכלל לציבור החרדי ולמנהיגיו להגיד שהמעשי האלימות האלה הם מגונים בעיניו, פסולים בעיניו, שליליים, שלא מייצגים בכלל את ההשקפה, את הדרך שהציבור החרדי מאמין בו. זה לא עוזר. התקשורת מוקיעה את הציבור החרדי שכאילו כל כולו, או לפחות הרוח השלטת בו והרוב העיקרי, הוא בעד אלימות, הוא מעוניין להתייחס בצורה קשה כל כך כלפי אנשים חפים מפשע או חפים מכל סיבה שהיא שהתנגדו להם בצורה כזאת, וכאילו הציבור החרדי הוא בעד אלימות, הוא בעד ממש הוקעה של אנשים וכולי. לא עוזר. השאלה שנשאלת היא, למה? למה התקשורת, ולמה לא רק התקשורת, כל מיני כותבי עת שונים, למה, מאיפה באה השחרת הפנים הזאת? מאיפה בא הרצון הזה להשחיר את פניו של הציבור החרדי? להראות כמה הוא פסול, כמה הוא שלילי? מה הציבור החרדי כל כך מפריע לאותם אנשים
שתוקפים אותו, שיש להם כזה אינטרס גדול, כזה עניין גדול, להשחיר את פניו, השכם וערב, בצורה הכי חריפה שיכולה להיות. מה גורם לדבר הזה? למה הציבור החרדי כל כך מפריע, מתי נתקלים בו כל כך, שזה גורם את הצורך לנקוט בכאלה האשמות, בכזה יחס שלילי? הציבור החרדי חי במקום שלו, באזורים שלו, בתחום שלו. למה זה כל כך מפריע? מה כל כך גורם לכוחות האלה שמנסים לשחיר את פניו לפעול כל כך כנגדו? חז"ל אומרים דבר מאוד מפתיע בגמרא בפסחים. עמוד ב' הגמרא אומרת שגדולה שנאה ששונאים עמי ארצות את תלמידי החכמים יותר מאשר אומות העולם את ישראל. משפט ממש מדהים, שעמי הארץ שונאים את התלמידי החכמים יותר, קודם כל שהם שונאים, אבל הם שונאים עוד יותר מאשר אומות העולם את ישראל. למה זה? מה הסיבה שזה קורה? מאיפה באה השנאה הזאת? למה? למה יש כזאת שנאה? מה השורש שלה? כל אדם, כל יהודי וכל אדם, אבל אצל יהודי פי כמה וכמה, יש לו נשמה אלוקית שכל הזמן קוראת לו לשוב אל השם, לדבק בהשם, לדבק בהשם. בת קול שיוצאת מהחורף כל יום וקוראת לכל יהודי ויהודי לשוב אל השם. ואת הבת קול הזאת שיוצאת, כמו שמבואר בספרים הקדושים, הנשמה של כל יהודי שומעת את הקול הזה. כל יהודי שומע בתוך ליבו פנימה שהוא רוצה לשוב אל השם, שהוא משתוקק אל השם יתברך. זה קיים אצל כל יהודי. הנשמה האלוקית שבו היא כמו איזה מין משדר כזה, שקולט את המסרים האלוקיים האלה, את המסר האלוקי הזה, שובו אליי, ו... משדר את זה לתוך האדם. והאדם אמור לשמוע את הקול הזה. אבל מה? לאדם יש מנגנון של לעשות רעש, לא לשמוע. מנגנון שיוצר כל מיני אירועים ודברים ושהוא עודף אחריהם וכל מיני עשיות כאלה ואחרות וכל מיני תענוגות וכל מיני רדיפות אחרי אבלים כאלה ואחרים ואחרי, שבסופו של דבר הרעש הזה שהם מייצרים מאפשר לו לא לשמוע את הקול הזה של הנשמה. הוא כל כך מטריד את עצמו הוא יכול לראות סרטים ולגלוש כאן ולעשות שם ולרדוף אחרי הקריירה ואחרי ככה ואחרי כל מיני דברים שהוא כל כך עסוק בהם כל הזמן שהם תופסים אותו בצורה כזאת שמאפשרת לו לא לשמוע את הקול הפנימי הזה. וככה הוא מנתק את עצמו מהקול הפנימי הזה שקורא לו כל הזמן לשוב אל השם, לדבוק בהשם, לעלות אל השם. הבת מלך שהנשמה שהיא חצובה, חלק אלוה ממעל, שכל מן רוצה לשוב לצור מחצבתה אל הקדוש ברוך הוא, הבת מלכות מושתקת, לא שומעים אותה. יש כאלה שהקול הפנימי הזה לא נותן להם מנוח. הם כל מן שואלים את עצמם, אני בדרך הנכונה, אני לא בדרך הנכונה, אני חי בצורה טובה, אני לא חי בצורה נכונה וטובה. אני בכלל בכיוון, אני לא בכיוון. האם כל הערכים שאני חי על פיהם הם ערכים נכונים או לא? והקול הזה מייסר אותו מבפנים, ואז הוא יותר ויותר מקשיב לקול הפנימי הזה, ובסופו של דבר, ביום מן הימים, הקול הזה נהיה כל כך עוצמתי בתוכו, שהוא מגיע למסקנה שהוא חייב לשוב אל השם. אבל יש כאלה רבים שהם מצליחים להשמיע כל כך הרבה רעש מסביב עצמם, שמאפשר להם להתנתק מזה, להתנתק מהקול הפנימי הזה.
ומדי פעם הוא מבצבץ, ומדי פעם הוא עולה, ותופס אותו בכל מיני הזדמנויות, וכל מיני, גם כשהוא עומד בכל מיני סיטואציות שבהם הוא רואה כמה שהחיים ריקניים, כמה שהחיים כשהם מתנהלים בלי השם יתברך, הם יכולים להיות חסרי משמעות, תפלים, לפעמים כשהוא נתקל בכל מיני אירועים שהוא רואה שקר שקיים בעולם, כשהוא רואה עד כמה גרוע כשמתנהלים על פי ערכים שהם לא על פי ערכים של דבר השם, אז זה יותר מבצבץ בתוכו, אבל שוב, אותו מנגנון של הדחקה עובד, לפעמים עובד קצת יותר חזק, כדי להשתיק את הקול הפנימי הזה ולהמשיך על לחיות את החיים. והוא מסתדר עם זה. המצפון, הנקודה הפנימית הזאת, היא מספיק עדינה בשביל שיהיה אפשר להתגבר עליה. אבל מהו הגורם שמשבש את כל המהלך הזה, את כל המנגנון הזה, את כל האפשרות הזאת באמת להשקיט ולהדחיק את הקול הפנימי של הנשמה? החרדים מסתכלים, האנשים האלה חיים ציבור של מאות אלפי אנשים שהם חיים על פי הערכים האלה. חיים את החיים, לומדים, יש להם ילדים, משפחות, יש להם אורחות חיים, יש להם את כל הסגנון של שיש להם את החגים שלהם, את התפילין שלהם, את כל המאורעות, כל מה שבעצם מכיל ומרכיב את החיים האלה שמתנהלים על פי רוח ישראל סבא, מה שאבות אבותיו ככה גדלו וחיו לאורך ימים ושנים, לאורך כל ההיסטוריה. הנה, זה עומד לפניו. עומדים לפניו החיים האלה, חיים שולחים ומתעצמים ופורחים ברוך השם. והמציאות הזאת מייצרת רמקול ענקי על הקול הפלימי שלו, על הנשמה שלו, שצועק, תראה, הנה, הנה הדרך הזאת שאתה כל כך מתכחש לה. הנה, תראה, תראה מה זה לחיות על פי השם, לנהל את כל החיים על פי התורה, על פי הקדושה. זה היה בת קול שכל מה אני קוראת לך, שובו אל השם, הנה. רמקול אדיר על הנשמה שזועקת, שקוראת לאדם לחזור בחזרה אל אביו, אל הקדוש ברוך הוא, שקורא לו כל הזמן, שובו אליי. והרמקול הזה, שנמצא לו על הנשמה, זה דבר שמשבש לו את הכל. הוא לא יכול לשאת אותו, את הרמקול הזה. ואז מה שהוא צריך לעשות, חייב לעשות, זה ממש קיומי מבחינתו. זה לומר, מה פתאום, זה הדרך? זה יכול שזה הדרך? זו דרך של אלימות, זו דרך של, של, של קיצוניות, זו דרך שמתנתקת מהחיים, זו דרך שמתחזרת לנשים, זו דרך שהיא מעוותת, זו דרך שהיא שלילית, שלילית, שלילית. וכמה שיותר יצבע את הדרך עוד בשלילה, כך הוא משקיט את הרמקול הזה על הנשמה שלו. כך הוא מצליח להגיד לעצמו שזה לא, לא לזה הכוונה, זה לא יכול להיות שלזה בעצם אני שואף, שזה הקול הפנימי שלי קורא לי לשם. זה לא יכול להיות שזה זה. ולכן, זה ממש אינטרס קיומי, בסיסי, שאותו ציבור קטן, שהוא באמת הוא ראוי לכל גינוי, ובוודאי כשהוא לוקט באלימות, שזה דבר פסול לחלוטין, מכל בחינה שהיא, זה כולם ככה. הם רק עכשיו לא עושים את זה, אבל בעצם כולם בעד וכולם רוצים, וזאת הדרך, הדרך הזאת, הדרך של אלימות, או דרך מושחתת, וכולי, כל המילים הרעות שאפשר להגיד. כמה שהוא אומר את זה יותר, ככה זה מפסיקה להיות אפשרות, שבכלל יכולה להיות כזאת,
שאני באמת אמור בסתר ליבי, בתוככי ליבי, בפנימיותי, לשאוף אליה, ללכת בה. משם זה מגיע. וכמו שאמרנו, על פני השטח יכול להיות, אפשר לטעון כל מיני טענות. אפשר לענות על הטענות ולהגיד שזה ככה וככה וככה, אבל זה לא מתחיל משם ולא נגמר שם. הדברים הם בעצם בשורשים הרבה יותר עמוקים. וכשחזל אומרים שגדולה השנאה ששונאים אומרת את תלמידי החכמים יותר מאשר אומות העולם את ישראל, מה העומק של הדברים? גם אומות העולם שונאים את ישראל בגלל שבעומק הפנימי שלהם כבני אדם, בצלם אלוקים עשה את האדם, הצלם אלוקים הזה שבפנים אומר להם, זאת האמת, זאת הדרך הנכונה. זאת הדרך שבה אני באמת אמור לחיות. אבל זה דבר שיתרוף את כל הקלפים, הפירוש. הרי אני חי את החיים שלי כגוי באיזושהי ארץ, מה פתאום בכלל שאני אחשוב שהדרך הזאת היא נכונה וכל מה שאני חי הכל לא נכון? לא יכול להיות. אז יש גם שם אינטרס קיומי למחוק, לא יזכר שם ישראל עוד, שם זה אפילו מגיע עד כדי רצון בכלל למחוק את ישראל, חס ושלום, חס וחלילה. בוודאי ובוודאי להגיד את כל דיבורי השטנה ואת כל הדברים, לייחס את כל הדברים הכי רעים ליהודי, וזה היה ככה לאורך כל ההיסטוריה, את כל הדברים הכי רעים ליהודי. למה? כי בעומק הפנימי, כמה שאני משחיר את פניו, אני בעצם מנקה את עצמי מהקול הזה שאומר לי, אתה לא בכיוון. זה הכיוון, זאת האמת. כי זאת האמת. זאת האמת, ואין בלתה. אין פה שאלה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. כל פעם השם למענהו, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, נתן לו נשמה אלוקית, שהדרך היחידה, היחידה שיש לה להתקרב אליו, זו דרך התורה הקדושה. אין דרך אחרת, רק דרך התורה הקדושה. זה מה שהוא הכניס לאדם, טבע בו בפנים את הכיוון של הנשמה. אי אפשר להחליף את זה. זאת הדרך היחידה. כיוון שזאת הדרך היחידה, אי אפשר להתכחש לה. ואת הקריאה הזאת של הפנימיות הזאת, כל אדם בפנימיותו שומע את זה. אבל הוא חייב להתנגד לזה. אז הוא מייחס את כל הדברים הכי רעים ליהודי. ואז היהודי מתחיל להסביר ולהגיד שהוא לא, מה פתאום, הוא שוחט ילדים בשביל לקחת את הדם למצות, זה לא נכון, והוא יוכיח ויגיד וזה, זה בכלל לא, זה לא הדיון, זה לא השאלה וזאת לא התשובה. כי בעומק יש פה משהו בכלל אחר לגמרי. זה לא הדיון, זה לא השאלה, זה הכל רק תירוצים להסביר למה בעצם אני חושב שהיהודים הם רעים ושפלים ומושחתים, חס וחלילה. ולמה גדולה שנאה של עמי הארצות את התלמידי החכמים יותר מאשר אומות העולם את ישראל? כי הנשמה האלוקית הרבה יותר צועקת אצל עמי הארצות, כי הם יהודים שיש להם נשמה יהודית אלוקית, אז הצעקה היא הרבה יותר גדולה. אז ממילא הצורך להשתיק את הרמקולים האלו הרבה יותר חזק. זה הרבה יותר קיומי לעם הארץ. להשחיר את פניו של, של התלמיד חכם ושל זה שבעצם מייצג לו מה הוא היה צריך לעשות. זה הרבה יותר בוער בו. אז ממילא הוא צריך הרבה יותר בעוצמתיות להשחיר את פניו של מי שבעצם מייצג את הדרך הנכונה שזאת הנשמה שלו, מה שבעצם היא קוראת לו לעשות. זאת הסיבה, ולכן, כיוון שזה כך, אז מילא צריך להבין שההתמודדות עם הדברים היא לא שעכשיו, נגיד, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, להתנצל, או... זה לא העניין. צריך כן שיהיה מאוד ברור למי שטועה, למי שפשוט לא יודע, שניזון מתקשורת או משלילית, שזה לא נכון, שבאמת היהדות תמיד מתנגדת לאלימות ולדרכים כאלה נלוזות, אבל צריך לדעת שבעצם צריך לגוע בשורש. והשורש הוא
וזה חשוב, זה קריאה לכל אחד ואחד מאיתנו. כמה שאנחנו יותר נגלם בחיים שלנו את נקודת נועם השם, את נקודת הטוב שבדבקות בהשם יתברך, ואני קרבת אלוקים לי טוב, כמה שאנחנו יותר נתחבר למקום הזה, שקיום מצוות שלנו, שהתורה שלנו, שבן אדם לחברו, בן אדם למקום, שכל מה שאנחנו עושים, הוא יהיה מחובר אל השם בנועם, בשמחה, בדבקות, בו יתברך. ככה נחיה. אז את זה נוכל לשדר. לא בדיבורים בהכרח. במה שאנחנו נחיה, במה שאנחנו נהיה. ככל שאנחנו נהיה יותר דבוקים בהשם, בשמחה, בעבודתנו, ככל שנהיה יותר, נותר הבן אדם לחברו שבנו, יהיה יותר מבורך, יותר מפותח. אז כך אנחנו בעצם נשדר את אותה קריאה של הנשמה שבכל יהודי ויהודי שקוראת לו לשוב אל השם, הוא ישמע אותה, הוא ישמע אותה חזק, ולא יעזרו כל השחרות האלה וכל הגבלות האלה שהוא שם על הרמקול הזה של הנשמה. הנשמה תזעק ובסופו של דבר תקרב את כל עם ישראל לאביהם שבשמיים, כפי שבאמת הם רוצים. עם ישראל באמת בפנימיותו רוצה לשוב אל השם. אז כשאנחנו נעורר בתוכנו את הרצון לשוב אל השם ולהידבק בהשם יתברך, ונהיה בעצמנו עוצמתיים בקרבה שלנו אל השם, זה ישדר וזה יקרין וזה יעצים את הקריאה שיש בכל אחד, בכל יהודי ויהודי, וכולנו נשוב אליו יתברך בשמחה, באהבה, נהיה שמחים גם אנחנו בו, גם הוא בנו, אנחנו כל עם ישראל.